הסגירה הרשמית של טאבלט הדגל החדש של סמסונג. הגלקסי טאב S8 מבית צני, היבואנית הרשמית של סמסונג בישראל. היחידה המעניקה אחריות יצרן סמסונג במרכזי השירות והמחירה בפריסה ארצית. הטאבלט החדש של סמסונג משמש כמחשב לכל דבר. עם שימוש בטכנולוגיה הכי מתקדמת, עם המסך הכי גדול שיצרנו אי פעם, ופשוט מושלם ללימודים, לעבודה וגם סתם לכיף. אנחנו מתרגשים להציג בפניכם את כל הפיצ'רים החדשים. הטכנולוגיה פורצת הדרך ושאר הדברים הסופר מעניינים שכדאי לכם להכיר בסדרה החדשה. גלקסי טאב S8, גלקסי טאב S8 פלוס וכמובן הגלקסי טאב S8 אולטרה. הדבר הראשון ששמים לב אליו הוא העיצוב היוקרתי והאופנתי. דגמי ה-S8 וה-S8 פלוס מגיעים בצבעים כסף ושחור, ודגם האולטרה בצבע שחור קלאסי. לשלושת הדגמים שלנו גוף אלומיניום מסוג 7N03, מה שהופך את הטאבלט עמיד יותר בפני כיפוף וסריטות ב-39.4% יותר מהדגם הקודם. אי אפשר להתעלם מהמסך החדשני לחוויית צפייה עצומה. היא מסגרת המסך חדקה ביותר כדי שתוכלו לחוות את הצפייה ללא גבולות. גודל המסכים בדגמים החדשים, בטאב S8 יש לנו מסך מסוג LTPS בגודל 11 אינץ', בדגם הפלוס יש לנו מסך מסוג סופר אמולד, ובדגם האולטרה המסך הגדול ביותר, 14.6 אינץ' מדגם סופר אמולד בבהירות של 650 NIT. לכל הסדרה יש קצב רענון מסך 120 הרץ, לצפייה חלקה יותר בתוכן ובמשחקים. בסדרה החדשה אפשר לראות את חיישן טביעת האצבע המוטמע במסך, ובנוסף 4 רמקולים מבית AKG לאיכות סאונד ללא פשרות, עם בס משופר לשם העוצמתי וסטריאופוני, וכמובן מצלמה קדמית מעולה. כמה מעולה אתם שואלים? המצלמה הקדמית של הטאב S8 והטאב S8 פלוס היא מצלמת 8 מגפיקסל עם 120 מעלות, ולדגם האולטרה ישנן שתי מצלמות קדמיות, 12 מגפיקסל עם 120 ו-80 מעלות בהתאמה. אם נהפוך את הטאבלט ונסתכל על הגב שלו, נוכל לראות עיצוב אלגנטי ונקי ואת החיבור המגנטי לאס-פן. האס-פן החדש של הטאבלט הטוב בגלקסיה, הוא כלי עריכה והציור הכי טוב שהוצאנו עד היום. האס-פן מהיר במיוחד עם זמן תגובה של עד 2.8 מאית השנייה, והוא מעולה לכתיבה, ציור, סרטוט, המרת מסמכים ביעילות ובקלות, ומאפשר גם שמירת דפי אינטרנט בפריסה המקורית בפתקים. חידוש נוסף שמציע הטאב S8 החדש הוא התאמה אישית לצפייה נוחה יותר. פיצול מסך מותאם אישית עד 3 יישומים על מסך ענק, ולראשונה אי פעם התאמה אישית של גודל החלונות ופתיחת תכנים מדפי אינטרנט באופן ישיר לחלון מפוצל. בלי לשים לב, הגענו לחלק החשוב ביותר, הביצועים העוצמתיים של הטאב S8 החדש. נתחיל בסוללות. בסדרה החדשה, סוללות עוצמתיות לשימוש ממושך לאורך כל היום, וטעינה סופר מהירה של עד 45 וואט. קיבולת הסוללה של הטאב S8 הוא 8,000 מיליאמפר, של דגם הפלוס זה 10,090 מיליאמפר, ובדגם האולטרה ניתן למצוא את הסוללה החזקה ביותר מבין כל הדגמים של 11,200 מיליאמפר. מתקדמים לנפח האחסון המטורף של הדגמים החדשים. בטאב S8 ובטאב S8 פלוס נפח אחסון פנימי של 128 ג'יגה יחד עם 8 ג'יגה רם. בדגם האולטרה כבר תוכלו לקבל נפח אחסון של 256 ג'יגה אחסון פנימי יחד עם 12 ג'יגה רם, שזה בעצם זיכרון עבודה. בנוסף יש לכם את האופציה להרחבה באמצעות כרטיס SD חיצוני עד 1 טראבייט. אוהבים גיימינג? זה בשבילכם. לסדרת הטאב S8 ביצועים וחוויית משחק סוחפים בזכות הדור הבא של המעבדים. מעבד סנאפדרגון SM8450 התומך ב-5G ועם טכנולוגיית 4 ננומטר לביצועים עוצמתיים יותר בפחות צריכת סוללה ולחוויית משחק סוחפת ללא תקיעות. בהשוואה לדור הקודם, ביצועי המעבד החדש גבוהים ב-24% והביצועים הגרפיים ב-23%. לסיכום, סדרת הטאבלטים החדשה שלנו, הטאב S8, מאפשרת לכם ביצועים עוצמתיים ברמת מחשב. הוא מגיע עם פיצ'רים חדשים, רמקולים, סאונד איכותי, וכמובן עם האס-פן החדשני בעיצוב יוקרתי ופורץ דרך. תגיעו לאחד מסניפי סמסונג בפריסה ארצית, או לחצו כאן וכנסו לאתר שלנו.